מה קורה חברים, לעוד סרטון חדש. הפעם יצא לנו בשופ כאן פטריה, אז אני מגדל אותה, בוא נראה מה יצא לי. שנייה, כאילו שבת שלום לכולם. די זוז. כן, ואני משפר אותה כזה, עושה לה כוחות כאלה ואני פותר כאלה כזה, כי יש לי הרבה, אבל בסדר. כאלה אני צריך הרבה. ויצא לי מקודם דרקון, לא צילמתי לכם, ויצא לי דרקון. היה פה גם ישראלי. וחכו רגע. פשוט זה. כן, קיבלתי את... איפה זה? מה? זה לא שם לי את זה, חכו רגע. הנה, קיבלתי גם את זה. קיבלתי את זה רמה 2. ואת זה אני עושה גם רמה 2. עכשיו בוא נעשה איתכם את זה רמה 2. אפשר לעשות את זה ואת זה. על 5 נעשה, יאללה. לא, למה על 3? תראו. יאללה, חיבור. יאללה. ניוקאס. הנה שמתי. עכשיו אני צריך רק עוד אחד כזה. חכה. עכשיו אני צריך רק עוד אחד כאלה ואז אני אעשה רמה 2 ואז אני צריך עוד הרבה בקיצור. כן, לא צילמתי לכם, יצא לי מעלה בלוק את זה, ולפני יומיים, אתמול יצא לי את זה בלייב של 1% מזהב, ויצא לי אותו, גם לא צילמתי, ועוד מעט יהיה לנו את האדום. אז אם מישהו יודע איך פותחים לייב, אז אני מבקש, בא לפתוח לייב ביוטיוב, אולי אח שלי יעזור לי קצת לזה. כן, יודע. כן, וגם לא דיברתי איתכם שאחרי זה שנייה, פשוט יש לי 17 כפול מזל. לא כאילו, בגלל הזה. הנה, יש לי 11 מזל, שזה טוב רצח. הנה, ויוצא לי לפעמים כזה לקי בלוקים, הנה, פתאום טרללה. ויצא לי עוד הרבה דברים, גם את זה וגם את זה. תמיד את זה אני אחלק לכם. יאללה, עוד משהו לאוסף שלכם. כן, ויש גם עוד הרבה דברים. יש לכם פה עוד צבוט שהרגע הביאו לי ואני מחלק לכם. איפה זה? זה חייב להיות איפשהו כאן. כן, גם אותו יצא לי מקודם. חילקתי פשוט לחבר פיצה בצבע זהב, אז